שומעים אותי? אין אף אחד בזום כי יצרתי זום עכשיו מומצא, אז אם היה מישהו יראה את זה רק לתא אחת. סליחה לכל אנשי המחשבים. סבבה, טוב. אז עכשיו אנחנו ניקח את מה שעשינו קודם ונשתמש בו. אנחנו נעשה את זה, קודם היה לי שדה, חשבתי גנוס. עכשיו יש לי function field עם גנוס נתון ואני רוצה לאפיין את השדה, אוקיי? אבל להגיד דברים חכמים על השדה. אז אנחנו הולכים לעשות את זה עם שני גנוסים היום. אז fields with genus 0, או שדות מגנוס 0, זה המשפט הראשון שאני רוצה להוכיח. אז למי יש גנוס 0? אז ראינו כבר שלשדה הפונקציות הרציונליות יש גנוס 0, נכון? איך הוכחנו את זה? בדיוק כמו שהוכחנו את המשפט הקודם. אפיינו את n כפול x אינפיניטי, אמרנו זה פולינומי מדרגה לכל היותר n, אנחנו יודעים מה המימד הוא n ועוד 1, נכון? זוכרים זה גיל עשה את זה כזה בזה, שתי דקות. אז אמרנו, אם f הוא k סוגריים עגולים x, אז n כפול x אינפיניטי זה פשוט הספן של 1 עד x ב-n, הממד שלו הוא n ועוד 1, משיקים את זה לאינסוף, ממשפט רימן רוך, הממד של זה, הממד של הרימן רוך ספייס הזה, אני אחליף טוש, שווה לממד של k מינוס n x אינפיניטי, שעבור n מספיק גדול זה מת, ועוד הדרגה של n כפול x אינסוף ועוד 1 פחות g, נכון? עכשיו x אינסוף זה הוולואציה v אינסוף, נכון? שאמרנו שזה place מדרגה 1, זה תרגול, אז זה שווה n, זה שווה ל-n ועוד 1 פחות g, וזה שווה ל-n ועוד 1, ולכן אני מסוים. אז זו גרסה הרבה יותר, או לא הרבה, קצת יותר פשוטה של מה שעשינו בשעה הקודמת. אוקיי? אז אם יש לי שדה כנס 0, קודם כל זה יכול להיות kx, זה פונקציות רציונליות. חוץ מזה, אם הוא לא שדה פונקציות רציונליות, אז הוא. נכון? עכשיו אני בשעה הקודמת, בעצם נתתי עוד דוגמה לשדה מגנוס 0. אם אמרנו שהגנוס הוא m חלקי 2 ערך שלם עליון, פחות 1, אז אם m הוא 2, זה גם יוצא 0. נכון? אז גם הרחבות שהן מהצורה y בריבוע שווה d של x, ש-d הוא פולינום מעלה 2, הם גם מגנוס 0, ובעצם אלו הם כולם. אוקיי? ועכשיו אני אומרת, לא, זה לא סתם, כאילו סתם, אני לא כזה יודעת למה זה היה חלק מהמשפט, אם אמרנו זה y בריבוע שווה ל-d של x ש-d הוא ממעלה 2, גם מעלימים פה את הגורם הלינארי, על ידי אותה השלמה לריבוע שמחליפים את x ב-x ועוד 5, כן? אותה השלמה לריבוע שעשינו פה, בסדר? אז שוב, אלה שתי דוגמאות שאנחנו כבר יודעים שהן שדות מגנוס 0, עכשיו אני רוצה להגיד שאם נתתם לי שדה מגנוס 0, אז אלו הם כולם, הם אחד משתי הדוגמאות האלה שעד עכשיו ראים. אי אפשר ליצור עוד שדות מגן נוספת. לא משנה כמה אתם עושים. אז איך עושים את זה? אוקיי, M דיוויזור קנוני. אוקיי? מה הדרגה של דיוויזור קנוני? לא יודעים מה זה, אבל אפשר להגיד שאנחנו יודעים מה הדרגה שלו. הדרגה שלו היא 2G פחות 2. למה אנחנו יודעים להגיד על זה משהו חכם לפעמים? כי כשהגנוסים קטנים, הדרגה של זה היא שלילית. אז אפשר להוסיף לזה מעט דברים, ושהדרגה עדיין תהיה שלילית, ואז עדיין להתעלם מ-K, או מ-K פחות, בעצם אפשר להתעלם תמיד עם הדרגה של K שלילית ו-A הוא חיובי. כן, או. אז קיצר, כיף חיים. בגלל זה אנחנו יודעים להגיד דברים חכמים על גנוסים קטנים. כי הקנוניקל דיוויזור והדברים האלה שאנחנו לא מבינים,
מדרגה של A. אז עכשיו נפעיל את משפט רימן רוך כש-A הוא מינוס M. אוקיי? אז המימד הקנוניקל דיוויזור זה המימד של M פחות מינוס M, אוקיי? ועוד הדרגה של מינוס M ועוד אחד פחות G. אוקיי? אולי כדאי באמת שנכתוב את זה על הלוח עם A. אז זה A. מה? לא, אני עושה משהו מפתיע. אני מנסה להוכיח את המשפט. אני לקחתי canonical divisor ואני מנסה תכף למצוא את T ו-U. אוקיי? אז K פחות A, פה כתוב A, פה כתוב A, פה כתוב 1 פחות G. סבבה? זה מה שאנחנו, זה משפט רימן רוך ב-4 שורות. אז עכשיו אני כותבת פה מינוס M, זה M פחות מינוס M, או K הוא M, זה מינוס M, וזה 1 פחות G. סבבה? אז מה זה הדרגה של M פחות מינוס M? זה M ועוד M. נכון? זה פעמיים הדרגה של M, שזה מינוס 4. מת. שלילי. סבבה? אז הדרגה, אז המשפט אומר, L קטן, זה לפעמים יפיע כי ככה כתוב בספרות, וגיל החליט שלא כותבים ככה. באופן כללי, יש סימון מאוד נפות, אם תקראו באינטרנט, המימד של L גדול מסומן כ-L קטן, בהרבה דברים. אני כתבתי ככה, ואז גיל החליט שהוא לא משתמש בסימון הזה, אז לפעמים בשקפים שלי יש את הסימון הזה. אז המימד הזה זה הדרגה, ועוד 1 פחות G. עכשיו הדרגה של מינוס M זה מינוס הדרגה של M, אז זה 2, ועוד 1 פחות G, G הוא 0. אז המימד של הרימן רוך ספייס מינוס M הוא 3. אוקיי? עכשיו, מי תמיד יש ברימן רוך ספייס הזה אם הוא לא 0? כן? תמיד שאת אחד. עכשיו, אז מה בעצם קיבלתי? את X ו-Y. קיבלתי שני איברים, X ו-Y, שהם בלתי תלויים לינארית מעל K, והם שניהם באותו רימן רוך ספייס. של מינוס M. אוקיי? עכשיו, אני הולך להגיד ש-T מה-U ו-T, שאני רוצה להוכיח, T הוא X על K-Y. אוקיי? אז נראה שהדרגה של T היא T אינסוף, היא קטנה או שווה מ-2, ואז מהמשפט ההוא שציטטתי בשעה שעברה, זה אומר ש-F מעל KT היא מדרגה קטנה או שווה מ-2. ואז נחלק למקרים, זה בעצם אומר מצאתי איבר, מעלת הרחבה היא קטנה או שווה מ-2, או פולינום ריבועי, עוז, ונתחיל קצת לעשות איזשהו חשבון, בסדר? אז בואו נוכיח את זה, ונעשה קצת טריקים של חשבון. אז הדיוויזור של T הוא הדיוויזור של X פחות הדיוויזור של Y. T הוא X חלקי Y. עכשיו, אפשר לכתוב את זה, להוסיף M ולחסר M, כמו בחשבון. אז אפשר לכתוב את זה כ-X פחות M, פחות Y פחות M. עכשיו, X הוא בא מהמרחב של מינוס M, ו-Y הוא בא מהמרחב של מינוס M. ולכן, זה גדול מאפס, וגם זה גדול מאפס. וואו, אני לא מגיעה לזה של עצמי, ואני לא רגילה לזה. אז בעצם כתבתי משהו חיובי, פחות משהו חיובי. אז בעצם, איפה נמצאים הכתבים של T? רק פה. נכון? כי כתוב כאן משהו חיובי, פחות משהו. אז עכשיו בעצם הדרגה של T אינסוף, היא בעצם קטנה או שווה מהדרגה הזאת, נכון? ולמה קטנה שווה ולא שווה? כי יכול להיות של-X מינוס Y יש משהו חיובי, בדיוק איפה של... תראה, ל-X מינוס M יש משהו חיובי, בדיוק איפה של
y מינוס m יש משהו חיובי, אז החיסור הזה עדיין יצא חיובי, זה לא יצא קוטב. או יצא לפחות אי שלילי. אבל לכל הפחות, המקומות היחידים שזה יכול להיות שלילי בהם, זה במקומות שבהם y מינוס m הוא חיובי. והדרגה של t אינסוף היא חסומה על ידי הדרגה של y מינוס m. אוקיי? אור כולם? מה הדרגה של y מינוס m? שאלתי את השאלה שהתשובה שלה הייתה כתובה לבחינות. עכשיו אני אשאל לפני שאני חושפת את התשובה, מה הדרגה של y מינוס m? נכון? y הוא דיוויזור קנוני. קנוני? ראשי? לא קנוני. קנוני אנחנו לא עובדים. ראשי. אז הדרגה שלו היא 0. נכון? ו-m הוא קנוני שחישבנו את הדרגה שלו, מינוס 2, ומינוס m הדרגה שלו היא 2. אז הדרגה שלי זה קטנה מ-2. נחמד? ברור? האם אפשר ללמוד מזה משהו? אולי קצת. הטריק הזה של לחשב את ה... להשתמש ברימן רוך, למצוא שני איברים ולהתחיל להסתכל עליהם ולשחק עליהם, זה אחד הכלים שיש בכיוון השני. כאילו ברגע שאני יודעת לחשב את המימד של הרימן רוך, אני יכולה לקחת איברים שם ולהתחיל להסתכל על צירופים פולינומיים שלהם, להגיד זה ברימן רוך ספיק הזה, זה ברימן רוך ספיק הזה, אבל ספציפית יש פה גם טריקים שכאילו, של ההוכחה. אז אמר, הוכחנו ש-F מעל KT היא מדרגה קטנה שווה ל-2. אז מה הוא יכול להיות, הדרגה הזאת? או 1 או 2? אם היא 1 סיימנו, נכון? זאת אומרת ש-F הוא KT. זה פונקציות הרציונליות ב-T. ואני כתבתי U שווה T, כי U בריבוע שווה... תבחרו איזושהי פונקציה. כי כתבתי שם שחייב להיות U. זה לא צריך לעשות את זה. בסדר? אם הדרגה היא 2, אוקיי, אז לפני שעה, פחות, ראינו שאפשר למצוא U, במקרה הזה אפשר למצוא Y, נכון? כך ש-Y בריבוע שווה ל-D של E, והגנוס הוא בדיוק הדרגה של D פחות 1 חלקי 2. ערך שלם תחתון. או הדרגה של D חלקי 2 ערך שלם עליון פחות 1. זה מה שהיה כתוב. זה לא אני, אני מעתיקה מאיזשהו ספר שכותב כל פעם את הערכים שלמים במקום האחר. אז אל תאשימו אותי. אנחנו יודעים שהגנוס הוא 0, אז הדרגה חייבת להיות או 1 או 0. או 2, סליחה. אם הדרגה היא 1, אז זה פונקציה, סתם U הוא פונקציה לינארית ב-U, כן, ב-T. ולכן סיימנו, זה הפונקציות רציונליות. אם D הוא 2, אז אפשר לעשות את הטריק הזה של השלמה לריבוע ל-D, ולכתוב אותו ככה. כאילו להזיז את T במינוס B חלקי שני A tag, וזה עדיין יצא יוצרים T ו-U, והמשוואה תתקיים עם המשוואה שאני רוצה. בסדר? סתם, תכלס לא נראה לי שממש צריך את זה שאפשר לכתוב את D כשהוא יהיו בריבוע ועוד קבוע, אבל היה כתוב על זה, אמרנו, בסדר. אז מגניב, הוכחנו את המשפט. אם יש לי שדה מגנוס 0, מצאתי איבר שהדרגה של, של דיוויזור הכתבים שלו היא לכל היותר 2, ובזה הפרחתי את המשפט די בכלל. בסדר? הטריק היה למצוא את האיבר הזה, וזה להסתכל על הרימן רוך ספיק הנכון. מינוס הדיוויזור הקנוני. עכשיו, השאלה היא כזאת. אני אומרת לכם שהגנוס 0, איך אתם יודעים להבדיל? על מה אני מרשה לכם להסתכל? זה כזה. או שאני מרשה לכם על המבנה האלגברי של השדה, כלומר, נגיד איפה הרחבה ריבועית, מעלה כזאת, כאילו זה, או שאני מרשה לכם להסתכל על הדיוויזורים שלו. במקרה הזה אני נותן לכם את הגנוס ומרשה לכם להסתכל על הדיוויזורים, תגידו לי איך השדה נראה, או שתגידו לי איך השדה נראה, אם השדה נראה ככה, תגידו לי משהו על הדיוויזורים. אז פה הדבר המפריד בין השני הדברים, זה שזה פונקציות רציונליות, אם ורק אם קיים איזשהו פלייס מדרגה אחת, דרגה בדיוק אחת. אוקיי?
מעניין אותנו רק פלייסים רציונליים. לכן נגיד, גל שאל אותי בשעה הקודמת, אם אני יכול, בהסקה הוא אמר לי, בנית איזושהי דרך, מצאת איזושהי דרך, ליצור גנוסים כרצונך. למצוא הרחבות עם גנוסים כרצונך. תסתכלי Y בריבוע שווה ל-D של X, תקחי D להיות משהו, תקבלי גנוס כרצונך, ותשלטי ברימן רוחסוויץ לקודים, כאילו יהיה לך את המימד הכי טוב שאתה רוצה. מה הבעיה? אמרתי לו. מה ה-N של הקודים? מספר הרציונל פלייסס. זה המימד של הקוד שלי. אני צריכה גם הרבה רציונל פלייסס כדי לנצח, כדי לבנות קוד טוב. במקרה הזה, נגיד, אם אני לוקחת את D להיות דרגה 2, בכלל אין לי נקודות פרקנליות. אין קוד. סבבה? אז זה הטרייד-אוף. זה מקרה מאוד בסיסי של הטרייד-אוף, זה הגנוס 2, זה שום דבר רומניה בדבר הזה. אז שוב המשפט אומר ככה, נתתם לשדה מגנוס 0, ואני אומרת, הוכחנו שהוא או שדה פונקציות רציונליות, או הרחבה ריבועית של שדה פונקציות רציונליות, כש-Y בריבוע שווה לפולינום ריבועי כלשהו. כן? אז איך אתם מבדילים בין שני המקרים האלה? אם קיים איזשהו רציונל פלייס, זה כאילו מספר בבוקר, רציונל פלייס, אז זה שדה פונקציות רציונליות, אחרת זה הרחבה. אז קודם כל כיוון אחד, אם אנחנו רציונל פונקשן פילד, אז ראינו כבר שיש לנו rational places, נכון? ראינו את P אינסוף, את V אינסוף, ראינו ולואציות, בנינו בידיים לפני שבועיים, שלושה. V אינסוף, VX מינוס A, בנינו מלא נקודות רציונליות. אז אם אנחנו זה, יש לנו איזשהו place עם דרגה אחת. אוקיי? בכיוון השני, נניח שיש לנו איזשהו place מדרגה אחת, אז A הוא דיוויזור מדרגה אחת, אוקיי? אז ממשפט רימן רוח, כן? הדרגה של M מינוס 2, הדרגה של M פחות A מינוס 3. אז פה זה מת, אז יש לי את המימד של A, זה הדרגה של A שזה 1, ועוד 1 פחות G זה 2. בסדר? לכן, המימד הוא 2, אז יש שם איבר שהוא לא K, המימד 1 אף פעם לא עוזר לי, יש שם רק את K. סבבה? מימד 2 עוזר לי, יש שם מישהו שהוא לא ב-K. יש X. סבבה? עכשיו, תרשו לי להניח בלי הגבלת הכלליות ש-A עצמו הוא דיוויזור חיובי. אוקיי? כן, המשפט הוא לא אומר שיש פלייס מדרגה אחד, זה שיש דיוויזור כלשהו. איכשהו אפשר, הדרגות של הפלייסים הן זרות, כאילו אפשר למצוא שני פלייסים מדרגות זרות, אפשר איכשהו לכתוב, כן? נגיד אם הדרגות של כל הפלייסים מתחלקות בשתיים, אין שום דיוויזור שהדרגה שלו היא שתיים, נכון? פשוט הרי זה סכום MI כפול דג של PI, אם הדג של PI הוא 2, נתחלק ב-2 תמיד, הביטוי הזה תמיד יהיה זוגי. Okay? זה כאילו משהו יותר חזק, זה אומר שלא רק שיש לי, אין לי פלייס רציונלי, אלא אין לי שני פלייסים מדרגות זרות. זה... Okay. אז A הזה הוא דיוויזור כללי, ואני רוצה להניח שהוא חיובי שלילי, בסדר? אז איך אני עושה את זה בלי הגבלת הכלליות? ברגע שיש לי את X, אני לא יכולה לעשות את זה כאילו תמיד, אבל ברגע שאני יודעת שהרימן רוח ספייס הוא לא ריק, אז אני יכולה פשוט להזיז ב-X. X ועוד A הוא דיוויזור מאותה דרגה, והוא חיובי, כי כך בניתי אותו, אוקיי? ולכן מעכשיו נניח ש-A הוא X ועוד A, או A, אפשר להניח בי הגבלת הכלליות ש-A חיובי. בסדר? עוד שנייה אני אסביר, כאילו עוד שנייה נראה למה זה, אבל... זה טריק שכבר ראינו כמה פעמים, לדעתי, היה הרבה פעמים מקומות של מוכיחים משהו לדרגה חיובית, כאילו לדיוויזורים שהם אי שליליים,
ואז מפיקים לדיוויזורים מדרגה חיובית, אומרים הריימן רוך ספייס שלהם הוא לא ריק, נזיז אותם ב-X, זה דיוויזור חיובי, אפשר להשתמש במשפט הקודם שהוכחתי, ולהסיק מסקנות, זה כזה טריק שעושים, בסדר? ברגע שנראה שהריימן רוך ספייס לא ריק, עולה באיזשהו מובן להניח בלי הקבלת הכלליות שהדיוויזור שלי הוא איש לילי. ברוב המקום. סבבה. אז עכשיו אני רוצה, אז עכשיו יש לי X, X שהוא חי בריימן רוך ספייס של A, ו-A הוא איש לילי. ולכן הדרגה של X אינסוף היא לכל היותר אחד, נכון? So we want to prove, אין מה לא. כן? למה? X ועוד A גדול מאפס, A הוא איש לילי, אז איפה יכולים להיות כתבים ל-X? רק במקום שבו ל-A יש משהו אחד דולק? אז הדרגה של X אינסוף חייבת להיות כמה שווה מהדרגה של A, אם A הוא איש. לא, זהו, אז סגרנו את זה, זה בלי הגבלת הכלליות, A הוא איש לילי. זה לא אותו X, לא יודעת. בלי הגבלת הכלליות, A הוא איש לילי. אם היה לך A מדרגה 1, אז היה לך גם A. כן, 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 אבל זה עכשיו ה-X ועוד A מזה ש-X הוא בריא מנרוך ספייס של A. אז X ועוד A הוא גדול שווה 0. עכשיו, ו-A הוא גדול שווה 0. אז איפה יש, אז איפה יכולים להיות הכתבים של X? רק בנקודות שבהם A הוא חיובי, נכון? כאילו, אבל A הוא אי שלילי, אז אתה יכול לכל היותר לאפשר דרגה של A כתבים, וזה אחד, הדרגה של A. אז לכן לכל היכול, הדרגה של הכתבים היא לכל היותר אחד, ולכן A בעצם הדרגה של X אינסוף היא 1, ו-F הוא סדר פונקציית הרציונל כספי. אז לקחנו איזשהו דיוויזור מדרגה 1, לקחנו איזשהו איבר בריימן רוך ספייס שלו, והסקנו שבעצם האיבר הזה הוא יוצר כאילו של הסדר פונקציות, כאילו זה הסדר פונקציות הרציונליות. כי יכול להיות לו לכל יותר כותב 1. כי מהמשפט האלמותי, הדרגה של X אינפיניטי קטנה שווה ממעלת ההרחבה. יש משפט אחד, ברימן רוך. כן. אבל כאילו, וגם אנחנו, יש גם משפט שאומר שלכל אחד יש קוטב, לכל דבר יש קוטב, אז זה גם גדול שווה מאחד. אפשר מהרבה דרכים להוכיח שהמספר הזה הוא חיובי, או איש, כאילו, ממש חיובי, כן. סבבה. שימו לב, באמת, יש שתי משפטים שאני אשתמש בהם, ריימן רוך ובקטע הזה של המעלות, וטריקים חוץ מזה. סבבה. עכשיו, בואו נסתכל על... אוקיי, אז סיימנו את הקטע של שדות מגנוס 0, ועכשיו אנחנו הולכים להסתכל על שדות מגנוס 1. כמה זמן יש לי כדי לדבר על שדות מגנוס 1? מצוין. אז בואו נעשה דבר כזה. עכשיו נסתכל על שדה שאני יודעת שהוא שדה הרחבה. שנראה ככה, y שווה d של x, והדרגה של d היא 3, אוקיי? אז, כאילו, כזה, אז הגנוס 1, זה לא צריך להיות n, זה אז הגנוס הוא 1, כי זה ראינו, נכון? כי הדרגה של הגנוס, הגנוס הוא הדרגה של d חלקי 2 פחות 1 על השלב. נכון. אז אני אומרת שלשדה כזה יש דיוויזור p, כך ש-x אינפיניטי זה 2p. ויותר מזה, הדרגה של... זה לא אמור להיות דיוויזור, זה אמור להיות פלייס. כן, זה לא סתם דיוויזור, זה פלייס. הדרגה של x אינפיניטי היא שתי הפלייס הזה, והפלייס הזה הוא גם, מה אתם יודעים להגיד עליו מהטיעון
מכל מה שאנחנו יודעים על הסף בעולם, אם זה נכון, מה הדרגה של פי חייבת להיות, אם זה מתקיים. נכון? כי הדרגה של X אינפיניטי היא 2 כפול הדרגה של פי, והדרגה של F מעל K סגרם עגולים היא 2. הדרגה של פי חייבת להיות 1. כן, פריים, פרינסיפל וקנוניקל. פרינסיפל זה סוגריים עגולים של X, פריים זה פלייס או מחלקת שקילות של פלייסים, וקנוניקל זה זה שלא נאמר את שם. אורי שאל אותי אתמול, תגדירי לי קנוניקל דיווייזר. חידון. מי שיודע לכתוב את ההגדרה? מה? האדלים, המרחב האדלים שלו ועוד F שווה לכל האדלים. סבבה. מגניב. אז אנחנו יודעים מהמשפט הזה שאנחנו משתמשים בו כל הזמן, שהדרגה של X אינפיניטי קטנה או שווה מ-2. זה שווה למעלת הרחבה. אם F הוא, אם הדרגה היא 1 והיא לא 2, כן? אז אנחנו יודעים שהגנוס זה 0, בסדר? כבר חישבנו שאם זה היה 1 אז זה היה 0. אז הדרגה היא בדיוק 2, בסדר? עכשיו X אינפיניטי הוא דיוויזור E שלילי, והדרגה שלו היא 2, ולכן איך הוא נראה? או שהוא פשוט place מדרגה 2, או שכתוב 2 עבור איזשהו place מדרגה 1, או שהוא סכום של שני placeים זרים. אני צריכה ליצור איזשהו צירוף שלם של מספרים שלמים שיוצא 2. כאילו יש לי כזה סכום AIBI שווה 2 וכולם E שליליים. אז מה אפשר לעשות? 3 דרכים. או 1 כפול 2, או 2 כפול 1, או 1 ועוד 1. אבל אנחנו יודעים גם שמה שעשינו בדיוק בשעה הקודמת, y, okay, dx infinity, זה הדרגה של d כפול x infinity, הדרגה של d היא 3, 3 x infinity. אוקיי? Okay? dx שווה ל-y בריבוע, אז שוויון הזה בזה, ו-y בריבוע אינפיניטי זה פעמיים, זה הדרגה של y, הדרגה של y בריבוע כפול y. אז השוויון הזה מתקיים, בדיוק מה שעשינו לפני שבועיים, עם ההרמישן שהיה כתוב p ו-p ועוד אחד, זה 2 ו-3 הם זרים, ולכן אנחנו יודעים שאיפה בדיוויזור X חייב להופיע מספר 2, אוקיי? תראו, במספרים לא כותבים את הדרגות של הפרטים, כותבים רק את המספרים, נכון? כאילו, X אינפיניטי הוא סדרה של מספרים, שפשוט אומרת לפלייס הזה יש את הכותב הזה. לא כתוב שם מה הדרגה של כל זה, נכון? אז המספרים חייבים להתחלק ב-2. מספרים עצמם, לא הדרגות של הפלייסים, זה לא מקודד פה, זה לא מקודד בדיוויזורים, כאילו בכתיב הזה, אתם מבינים? אז המספרים חייבים להתחלק ב-2, ומכל האופציות שהיו, שכתובות לי למעלה, מתי המספר מתחלק ב-2? המספר שבא זה, 1 זה יש לי פי כפול, אז 1 כפול משהו מדרגה 2, 1 לא מתחלק ב-2, כמו שאני יש לי 1 ועוד 1, אף אחד מהם לא מתחלק ב-2, רק הנקודה באמצע, מה שכתוב בדיוויזור. כן? יש משמעות שונה ל-A'ים ול-B'ים, כן? יש את הסדר של הקוטב ויש כמה הקוטב שוקל בעצמו, מה המשמעות של הקוטב בעצמו. אז כשאנחנו מסתכלים על הדיוויזורים, כתוב שם רק הסדר של הקוטב, לא כמה הקוטב שוקל. אה? אז אייטם 2 impossible והמשפט הוכח. אוקיי? עכשיו
נדבר על שדות כלליים מגנוס אחד, ונשתמש במשפט הזה, אז הכיוון השני הוא גם נכון. כלומר, אם יש לי שדה מגנוס אחד, ויש לו פלייס מדרגה אחד, בוא שנייה נהיה זהירים אם זה פלייס או דיוויזור, אז מתקיים מה שהיה בכיוון מה שאמרתי קודם, כלומר זו הרחבה ריבועית, פולינום ממעלה 3, כן? והדרגה של x אינפיניטי היא 2. עכשיו אני אומרת לכם משהו על הגנוס. עוד פעם, עכשיו... אני מקווה ששום דבר לא יתפוצץ פה, אז שוב, קודם אמרתי לכם את כל המבנה האלגברי של השדה, ואז אמרנו, נכון אמרתי, המבנה האלגברי של גנוס, ומצאנו איזשהו פריים דיוויזור, וכאילו מצאנו איזשהו פלייס מדרגה אחד, וזה. עכשיו אני אעשה את הכיוון השני, אני נותנת לכם את הגנוס ואת הדיוויזור, ואני רוצה שתגידי משהו על המבנה האלגברי של השדה. אוקיי, זה אלה השקילויות. אז זה מה שאני עושה. אוקיי. אז הדרגה היא 1 ויש לי פלייס מדרגה 1. הגנוס הוא 1 ויש לי פלייס מדרגה 1, ולכן הדרגה של n כפול p היא n. כי זה הדרגה של... זה n כפול הדרגה של p ו-p הוא מדרגה 1. בסדר? לא, צריך להיות כתוב במשפט הזה פלייס ולא דיוויזור. כאילו כדי להיות... מדויקת. אוקיי? אז לכל n, שני g מינוס הגנוס הוא 0, ולכן n גדול ממנו, ולכן אפשר פה, הדבר הזה הוא שלילי, n כמו שאנחנו אוהבים, ואנחנו מקבלים שהדרגה הזאת היא n, זה ועוד 1 פחות g מת, כי אנחנו יודעים שg הוא 1, כלומר המימד של הריימן רוח ספייס הוא n. בסדר? תייפנו. אבל אותו משפט, עוד פעם. אז לכל n, המימד של הריימן רוח ספייס של n כפול p זה n. בנוסף, תמיד מתקיימת ההכלה הזאת, זו ההכלה שהיא תמיד נכונה, לא משנה מ-p, מה הגנוס, מה זה. כאילו, אולי זה מוכל שווה, לפעמים יכול להיות שזה, אבל... אבל לכל פלייס שאני אקח, אוקיי? אז כאילו, זה יכול להיות גם אפס לכל המרחבים האלה. אז השוויון K הוא לא בהכרח חייב להיות, אבל אם את יודעת, אז פשוט ההכלה הזאת היא תמיד נכונה. כל שאני מגדילה את N, זה רק מגדיל את המרחב הוקטורי שלי. לא יכול להקטין אותו, והמרחב הוקטורי קודם מוכל. זה ברור? ברור לכולם למה? כי אם x ועוד n פחות 1 כפול p גדול שווה מ-0, אז ב-p הוא פלייס, אז הוא אי שלילי, אפשר פשוט להוסיף p. אז x ועוד n כפול p גדול שווה מ-p גדול שווה מ-0, כי p הוא אי שלילי. אז זה פשוט תמיד נכון, יש החלה כזאת. אני יודעת שאני כאילו בסוף של הקשב שלכם, אבל לדעתי עכשיו זה הדבר הכי יפה שאנחנו נראה בקורס. אז קדימה. השוויון לכאילו הוא נכון, כי אני יודעת שהדרגה של p היא 1. לא, זה לא נכון, מה שאמרתי, ההכלה הזאת היא נכונה לכל p, בכל ההכלה, אם זה מוכל שווה. עכשיו, במקרה הזה, בגלל שוכחתי את זה, אז כשיש לי את ה-p הנכון הזה, l של p זה... מרחב וקטורי מעל k מממד 1, זה k, זה מממד 2, וגם ממש כתוב כאן מוכל ממש. מוכל ממש הוא לא. מוכל שווה תמיד נכון, ו-k לא תמיד נכון. יופי, אז עכשיו, שנייה, אוקיי, עשיתי ספוילר, אבל בואו ננסה לעשות את זה לבד רגע. אוקיי? אז אמרנו, הנה. בואו נעשה, זה דברים שעשינו, אבל... אבל עכשיו נעשה אותם לך. אז L של P הוא K, נכון? L של P זה הספן של 1. נכון?
L של שני פי, אז אנחנו יודעים שהממד שלו הוא 2. אז קיים איזשהו X שהוא לא ב-K, וזה נוצר על ידי 1 ב-X, נכון? זה מממד 3, אז קיימים X ו-Y, בלתי תלויים על לינארית מעל K, אז הספן של 1, X ו-Y. עכשיו אני שואלת אתכם מה קורה כשאני מסתכלת על 4. אתם רוצים להגיד לי שקיים Z, נכון? כן? ואני אומרת לכם, לא... אני יודעת מי Z. מי Z? אם X הוא ב-L של 2P, X בריבוע הוא ב-L של 4P. אז ה-Z הזה הוא X בריבוע. עכשיו, האיברים האלה, 1, X, Y ו-X בריבוע, הם בלתי תלויים לינארית מעל K. נכון? כי X הוא איבר טרנסנדנטי מעל K, ולקחתי את X ו-Y, הם בלתי... אז... אוקיי? אז עכשיו, אחרי שעשיתי את זה, מי נכנס ל-5? ומי נכנס ל-6? X בשלישית ו-Y בריבוע. הדרגה עלתה. הדרגה עלתה ב-1, כי אנחנו יודעים שהדרגה עלתה רק ב-1, ונכנסו לי שני איברים. אז כבר אני הולך לקרוא 7 איברים, אז תלויים לי לאן. עכשיו, זה אחד הדברים היפים, כי זה כתוב פה 7 איברי בסיס, והמימד הוא 6, ולכן יש צירוף לינארי שלהם, בפרט אם לא נהיה עדינים, וכרגע אני לא אהיה עדינה, זה אומר שאפשר לכתוב את y בריבוע, כאילו, y בריבוע ועוד y שווה, כאילו, ועוד xy, שווה לאיזושהי פונקציה שלי, שהפולינום הזה הוא מדרגה לכל יותר 3, וזה כמעט מה שאנחנו רוצים להוכיח, נכון? אני רציתי להוכיח שאפשר לכתוב את זה כ-y בריבוע שווה d של x. אז עכשיו, אני צריכה להיות איתכם טיפה עדינה, כמו למה y בריבוע מופיע בצירוף הזה, למה x בשלישית מופיע בצירוף הזה, אוקיי? אני לא הולכת להיות עדינה, אני הולכת להגיד לכם שזה נכון. קיבלנו צירוף כזה, אפשר לסדר טריקים שעשינו זה, אפשר להזיז את y במשהו ב-x כדי להעלים את הגורם הזה, בסדר? והשאלה למה הדרגות הן בדיוק מה שרצינו, אז קודם כל לא יכול להיות שהדרגה היא 2, נכון? כי אם היה אפשר לכתוב את זה כ-y בריבוע שווה ל-d של x שדי הוא מדרגה 2, אז הגנוס לא היה 1, כי את זה כבר ראינו. אוקיי? אז הגנוס, אז זה לא יכול להיות פולינום עם מעלה 2. אוקיי? גם... כן, זה לא יכול להיות ש-y הוא פונקציה רציונלית ב-x, כי אז הגנוס היה 0. זה לא יכול להיות ש-y בריבוע לא מופיע בצירוף הלינארי הזה. אם y היה פשוט פונקציה רציונלית ב-x, אז הגנוס היה 0. גם ראינו את זה. אז זה כזה חלק מה... איך נראים הטיעונים, מה שעוד יותר אני רוצה לעשות, וזה אני כן אגיד לכם זה, אפשר להניח של הפולינום הזה, אין גורמים מרובים. ל-D הוא לא סתם מדרגה 3, הוא גם לא נראה כמו P בריבוע כפול P. הוא לא... כי אחרת אפשר היה לעשות את מה שעשיתי בהתחלה, לחלק ב-P את Y, ולמצוא יוצר, מדרגה נמוכה יותר, ואז הגנוס היה נמוך יותר. יש פה משהו מאוד מוזר, אבל הוא מתקמפל מתמטית, ושהדרגה הזאת מוגדרת היטב באיזשהו מובן. כשאני יוצרת D עם גורמים, כאילו בלתי,
תראה, עם גורמים לא כפולים, אז הדרגה היא קבועה. כי אם היה אפשר להוריד אותה, אז הגנוס היה משתנה. ואם היה לו גורם, כאילו, הגנוס לא היה מה שהייתי רוצה שהוא יהיה. אמרתי לכם שהגנוס הוא אחד, אז מהנתון הזה, יש הרבה דברים שלא יכולים לקרות. בסדר? אז זה מאוד נחמד. ולמעשה, זה הקום אליפטי. אם שמעתם את המונח אליפטי קרב, אז הדבר הזה, שדה מגנוס אחד, D בשלישית, D דרגה שלוש, D גורמים מרובים. זה הקום אליפטי. בשבוע הבא, אני לא בטוחה שנסיים את זה שבוע הבא, אנחנו נעשה את המשפט של הקומים אליפטיים. כלומר, נראה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, הקומים אליפטיים זה הקומים שיש מבנה של חבורה על הפלייסים שלהם. או למעשה, זה כזה, תלוי באיזה עולם תלמדו את זה, אבל אתם יכולים ללמוד את זה כאילו בצורת המספרים, ובעצם על העקום, על הנקודות על העקום, יש מבנה של חבורה, אפשר לסחור על העקום, לחבר נקודות בעקום, ומזה נובעים כל מיני תכונות מאוד מיוחדות, קריפטוגרפיות, זה כאילו משתמשים בזה המון, ואנחנו נראה את ההוכחות, כאילו נראה את המבנה חבורה ואת רוב המשפטים המעניינים על הקומים הליפטיים דרך הדבר הזה בשבוע הבא. אז בגלל זה אמרתי שמה שראינו עכשיו לדעתי הדבר השני יפה, כי הקומים הליפטיים זה הדבר הכי יפה. אז זה נעשה בשבוע הבא. הדבר הזה, הטכניקה הזאת, היא דבר מאוד חשוב. אז אמרנו, מה למדנו היום? למדנו שיש שני משפטים חשובים. רימן רוך והמשפט ש-F מעל KX זה הדרגה של X אינפיניטי. משפטים שפשוט משתמשים בהם כל הזמן. אמרנו, מה אני אוהבת? דיוויזורים להשיף את הדרגה שלהם לאינסוף כדי להתעלם מהחלק של ה-canonical divisor, או כשאם הגנוס הוא מאוד קטן, אז פשוט הדרגה של ה-canonical divisor היא שלילית, ואז עם הרבה דיוויזורים אני יכולה לעבוד. סבבה? ואני מסתכלת על רימן רוך ספייס, אני יודעת מה הממד שלו, אם הצלחתי לדעת מה הממד שלו, אז אני יכולה להתחיל לשחק איתו. את X, לקחת Y, לקחת את X כפול Y, הדברים האלה, כאילו, לבנות סדרות כאלה, לבנות זה, וככה אני יכולה ליצור קשרים אלגבריים בין האיברים של זה, ובעצם ככה מהגנוס ומידע על הרימן רוך ספייס, אני מגלה מידע אלגברי. כן? וממידע אלגברי אני יודעת לגלות דברים על הגנוס. אני אתראה שבוע הבא, שבו נדבר על הקומים אליפטיים. אני לא אעשה לכם בחמש דקות הכנה, כי אני... כי חבל עלינו.